אנחנו ממשיכים עם דוח המבקר, ואומרים שלום למאיר דויטש, מנהל מחלקת מדיניות, תנועת רגבים, שלום לך. שלום, ערב טוב, תודה רבה שהזמנתם אותנו. מה רוצה מכם מבקר המדינה? שאלה טובה, אני דבר ראשון מתייחס ברשותך למה שלירן טל אמר לגבי שזה מטמיע, שמועצה אזורית מחליטה לקבוע בתקנות של התמיכות שלה, שניתן לתת תמיכות לשמירה על הקרקע. כן, אבל בדוח המבקר כתוב שהתמיכות נמצאות תחת סעיפים של תמיכה בתרבות, בספורט, בפנאי, קצת לא מסתדר. נכון, בוא נקרא לך את הסעיף. חינוך, תרבות, דת, מדע, אומנות, רווחה, בריאות, ספורט וכיוצא באלה, לטפל ולפעול בכל עניין הנוגע לשירותים מוניציפליים לתושבים בתחום המועצה האזורית. כן, אבל לא רשום שם שמירת קרקעות, או גאולת קרקעות. אבל כתוב וכיוצא באלה, וכתוב לפעול בכל עניין הנוגע לשירותים מוניציפליים לתושבים בתחום, כמו שאתם יודעים פה באולפן הזה כמה וכמה פעמים, באנו ודיברנו פה על השתלטות של האיחוד האירופאי על שטחים אדירים, חלק ניכר מהשטחים האלה מדובר על שטחים במועצה האזורית בנימין. רק בשנה האחרונה הגשנו מספר רב של עתירות, ניירות עמדה על השתלטות ובנייה לא חוקית על בשטחים של המועצה האזורית בנימין. רק שבוע שעבר שופט בגץ בתיק שנוגע להשתלטות עצומה מחניון מסעיות ענק במועצה אזורית בנימין, שאנחנו עתרנו נגד זה לבגץ, והשופט בבגץ... בוא לפרש ברשותך את דברי המבקר בשפת הרחוב. קצת חרת בונה, כי הוא בעצם בא ואומר שהמועצה סדרה את הסעיפים בהתאם לרצונות שלה בעברת הכספים. בוא, אם יורשה לי להמשיך, כן? אתה אומר שסידרו את זה בצורה כזאת. בואו נסתכל על עיריית תל אביב. נותנים פה לארגוני שמאל קיצוני, אלי פלט, ואסף, ארגון לסיוע לפליטים או למסתננים בלתי חוקיים, רבנים לזכויות אדם, רופאים לזכויות אדם, הטלוויזיה האזרחית, אגודה לזכויות האזרח. אז מה אתה רוצה להגיד? שהמבקר בחר לפגוע בישירות בכם, אולי גם בחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ששמו נקשר בעמותות הללו, כי צריך להגיד, המבקר לא כותב במפורש את השם של העמותות, אבל הוא גם לא כותב בצלאל סמוטריץ'. אנחנו לפחות מבינים שהוא מתדרך לשם. נכון, אנחנו יודעים, דרך אגב, זה נורא חמור. היום פורסם, חבר הכנסת סמוטריץ' פרסם, שהוא יודע בוודאות על תדרוכים של אנשי מבקר המדינה כנגד ארגון רגבים, בגלל מתחים שיש בינו לבין, בין מבקר המדינה לבין חבר הכנסת סמוטריץ'. לגבי שאלתך, האם אנחנו חושבים שהוא שם אותנו למטרה? לא. לא, איפה ואיפה כן, אבל המטרה, האמירה פה היא אמירה פוליטית, אמירה ערכית. מבקר המדינה החליט ששמירה על קרקע זה לא ערך ראוי. מועצה אזורית בנימין, נבחרי הציבור, עם ועדה, עם המלצות של יועץ המשפטי של המועצה, עם בקרה של משרד הפנים לאחר מכן, אישרו את התבחין הזה של שמירה על קרקעות כערך מתאים. לא רק זה, הממשלה לפני כעשור החליטה שכדי לקבל סעיף 46, הפטור ממס לארגונים פרלמנטריים, הסעיף הזה נכלל כשמירה על אדמות, שמירה על שטחים פתוחים לשמירה על קרקעות. חייבים לסיים, ואנחנו מבטיחים להמשיך לעקוב אחרי הפעילות שלכם. מאיר דויטש, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, תודה רבה.